מחשבים וכיף הוקמה, כמו שאתם יודעים, לפני 23 שנים, להביא את עולם המחשבים לילדים ולנוער, אבל להביא את זה בצורה אחרת. א' ב' מהשמיים, בגלגולים על החול, מדגדגת ג' ד' וצוחק בצחוק גדול. הילדים שבאים לפה באים כמובן למחשבים, אבל הם באים גם לתכנים הנוספים שאנחנו מעבירים להם, על יזמות, על כל מיני תכנים של גיבוש ודברים כאלה, ובאמת שזה מאוד כיף, בגלל זה אני נשאר פה שנה אחרי שנה. אני אוהבת מחשבים וכיף. אני מאוד נהנית עם המדריכים ועם כל הפעילויות והתוכנות שאני לומדת. ילדים מאוד נחמדים, וגם הם לפעמים תורמים לי מהידע שלהם ועוזרים לי להתקדם. החברים הם מאוד נחמדים וכיף לי מאוד איתם. אנחנו בעצם לומדים תוך כדי הנאה, כי אנחנו עושים את זה מרצון. זה מחנה סטארט-אפ מגניב. כל סטארט-אפ מתחיל מרעיון. זאת אוכלוסייה שכבר בשלה לאתגרים, בשלה לחשיבה היזמית. החוויה הזאת זה תרומה להתהוות של האדם שבהם, להתהוות האופי שלהם, והמחשב הוא רק הכלי. באתי לפה בעקבות הרצון שלי ללמוד טכנולוגיה. יש פה הדרכה מקצועית צמודה. כל אחד יכול בעצם ללמוד מה שהכי מתאים לאישיות שלו. כל אחד יכול בעצם למצוא את התוכנה שהוא אוהב ולהתנסות בה עם כל המדריכים שעוזרים לך. אם זה ללמד אותם בניית משחקים ברמה גבוהה במגוון תוכנות. אם זה ללמד סטארט-אפ, אתרי אינטרנט של חניכים שלנו. מי שממש רוצה להבין במחשבים חייב לבוא לפה. הכל מתרכז בעצם במחשבים וכיף. הרעיון של מחשבים וכיף ואינטרסקול ישראל הוא קודם כל רעיון של מוסד חינוכי. כיף לי לשמוע אותם, כל היום אני שומעת כמה כיף להם ומה הם עשו ומה הם למדו ומה זה וחברים ורצו אין מילים, מאוד שמחה שהם היו כאן. יש לנו קשר מאוד מאוד טוב גם עם המדריכים. מרגישים שבידיים טובות אתה רואה המון אהבה. לפרוס כנף לעוף רחוק, לב לבן במרחב עמוק. אנחנו פה לא רק מעבירים מחשבים, אנחנו גם מחנכים. אנחנו בעצם נותנים לילדים השראה, ואנחנו נותנים להם ומהווים להם דוגמה. מקייטנה שיש בה יותר עניין, שהוא למד דברים שהוא אוהב, למד אותם קצת יותר לעומק. מה יכול להיות יותר טוב?